בוקר טוב, איתנו רואה החשבון חיים ברומברנד, ממשרד רואי החשבון, חיים ברומברנד, משרד רואי חשבון מצליח שכולל תחתיו משהו כמו 100 עמותות קטנות וגדולות. העמותה שלי, עמותת מעל שניסעתי גם כן נהנית מהשירותים, אז אני לא התקשיתי למצוא ולהמליץ על אדם שיבוא וידבר איתנו היום על נושא שכל יזם חברתי שואל את עצמו בנקודה כזו או אחרת, בדרך כלל בתחילת התהליך, איזה סוג של התארגנות חוקית עליי להקים. ויש לנו מספר סוגים שחיים הולך לדבר עליהם, על היתרונות והחסרונות שבכל סוג של התארגנות חברתית. חיים, בלי עיכוב נוסף, אני מעביר את הבמה אליך. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם. למעשה, ההרצאה שהיום אנחנו נעבור היא בעצם נקרא סוגי התאגדויות. המטרה היא לתת איזושהי סקירה על כל סוגי ההתאגדויות שקיימים, הן למטרות רווח והן שאינן למטרות רווח, להגדיר ובסופו של דבר להתאים את התאגיד לתוחלת הארגון, למה שהארגון רוצה לבצע. תמיד שואלים אותי בהרצאות האלה, וזה תמיד יעלה, ואנחנו גם נדבר על זה קצת, וננסה למצוא את נקודות השקה, מהו עסק חברתי, כי זה משהו שבעצם היום, אין לו היום פתרון חוקי, אין לו פתרון תאגידי, ואנחנו עם מה שנמצא עם התאגידים וכל הסוגי התאגדות שאנחנו מכירים, ננסה למצוא איפה אנחנו יושבים, גם אין כל כך הגדרה מהו עסק חברתי. יש היום ועדה שמתכנסת כבר מעל שנה ומנסה למצוא איזושהי הגדרה חדשה בחוק, אבל חשוב להדגיש שכרגע בחוק אין בעצם הגדרה למהו עסק חברתי. אז התאגדות למטרות רווח, אנחנו נעבור עליהן מהר כי זו לא המטרה של ההרצאה הזאת, אלא רק לתת איזושהי תפיסה של העולם והמרחב שבו אנחנו נמצאים. אז התאגדות למטרות רווח. הבסיס הוא, התאגיד או העסק נוצר לייצר רווח למקימים. רווח זה אומר למשוך כסף בסוף היום. זה יכול להיות עסק, זה יכול להיות כמו שאמרתי חברה ומשיכת דיבידנד או משכורת, אבל משיכת רווח, יצירת רווח. אנחנו נבחר את סוג ההתאגדות למטרות רווח לפי המטרות שלנו. תכף אנחנו נרחיב על זה. הרישום של התאגיד המשפטי שלו תלוי בסוג התאגיד שנבחר. אם אנחנו נבחר עסק, עסק בעצם הוא לא תאגיד נפרד, אנחנו והעסק זה אחד הם, אז הוא רק יירשם ברשויות המס, מס הכנסה, מע"מ וביטוח לאומי. לעומת זאת, תאגידים משפטיים אחרים, כמו חברה, כמו קואופרטיב, יירשמו ברשם המתאים, או רשם החברות, רשם הקואופרטיבים, כל תאגיד לפי הבחירה שלו. התאגידים האלה מאפשרים לחלק רווחים, שזה חשוב מאוד, ובעצם החוק לא הגביל את המטרות של התאגידים האלה. אתם תראו שבתאגידים למטרות רווח חלקם מוגבלים, חלקם לא מוגבלים. בתאגידים שאינם למטרות רווח אין הגבלה במה לעשות, בכל עיסוק חוקי. ככה ההגדרה החוקית בחוק, כל עיסוק חוקי ניתן להקים את התאגידים האלה. ההגדרה שלו למטרת רווח בעצם מוגדרת בשתי מקומות עיקריים בחוק. אחד בחוק מע"מ, ומע"מ הוא בעצם ההגדרה. כשאומרים לכם עמותה, מה אתם תמיד אומרים? איזה שם כאן מיד קופץ באוויר? מלכ"ר, נכון? המילה מלכ"ר, מוסד ללא כוונת רווח. אז בואו נעשה קצת סדר בעולם המושגים כדי שנדע איפה אנחנו נמצאים. הגדרת עמותה היא הגדרה של רשם העמותות. היא רישום טכני של גוף שמונה כמה חברים. מישהו יודע מה המינימום כדי לרשום עמותה? לא. ניתן לרשום עמותה עם 2 חברים. אוקיי? אנחנו רושמים עמותה עם 2 חברים, אבל זה רק ברשם העמותות. בואו נמשיך הלאה לשלב הבא. כשאנחנו רוצים בעצם לקבל את הגדרת המלכ"ר, הגדרת המלכ"ר היא הגדרה של מע"מ, של רשויות המע"מ, לא של מס הכנסה, לא של המדינה, אלא של מע"מ. מלכ"ר, מוסד ללא כוונת רווח, על פי הגדרת מע"מ, הוא מוסד של חבר של 2 בני אדם, שיש בו איסור חלוקת רווחים. מאוד פשוט.
אם יש בו איסור חלוקת רווחים, והוא מציין בתקנון שלו, שבמידה והוא יפורק, העודפים שלו והנכסים שלו יעברו למוסד דומה, כמו שיש, כמוהו, דומה במטרות שלו, דומה שהוא מלכ"ר, בעצם מה מגדיר אותו כמלכ"ר? הגדרת המלכ"ר, מה שאנחנו קוראים מלכ"ר, מגיעה מחוק מע"מ בכלל, ולא משום מקום אחר. חבר של שני בני אדם שיש לו איסור חלוקת רווחים. זה לגבי הגדרת המלכ"ר. עמותה, כמו שאמרנו, הוא מבנה משפטי. אז אמרנו שעמותה יכולה להיות מלכ"ר, אז גם חברה יכולה להיות מלכ"ר. החברה הכי נפוצה שהיא מלכ"ר היא חברה לתועלת הציבור. אנחנו נרחיב עליה עוד מעט ונסביר בעצם מהי חברה לתועלת הציבור. אז עמותה נרשמת ברשם העמותות. תהליך הרישום של עמותה זה תעודת התאגדות ברשם העמותות, פתיחת חשבון בנק, כי כל תאגיד חייב בפתיחת חשבון בנק ספציפי, פתיחת תיק מלכ"ר במע"מ, חבר של שני בני אדם שעומד בתנאים, והשלב הבא הוא פתיחת תיק מס הכנסה והכרה כמוסד ציבורי לפי סעיף 9(2) לפקודת מס הכנסה. עכשיו בואו נעשה סדר עם מס הכנסה. כדי להירשם, כשהעמותה תירשם במס הכנסה ותקבל את הפטור שלה ממיסים, היא בניגוד לחוק מע"מ, שזה חבר של שני בני אדם, זה חבר של 7 בני אדם. כלומר, חוק מס הכנסה, חוקי המיסוי של מע"מ ומס הכנסה הם לא מגבילים, הם לא חופפים. יתרה מכך, מס הכנסה בא ואומר, כדי שגוף ייחשב כגוף ציבורי ויהנה מפטור במס על פי סעיף 9(2) לפקודת מס הכנסה, הוא צריך להיות 1. חבר של 7 בני אדם, 2. שיש לו מטרה ציבורית כפי שהגדירו אותה. החוק בא והגדיר בגדול 7 מטרות ציבוריות. אני נמנה חלקם, את חלקם אפשר מאוד קל למנות אותם: דת, ספורט, חינוך, תרבות, סעד ורווחה, יישוב הארץ ותשבית. אני מפספס, אבל היא קיימת. בעצם אלה מטרות סגורות, זה לא מטרות שניתן לקיים עליהן דיון, ולכן כדי שמס הכנסה ירשום אתכם כתאגיד פטור ממס וייתן לכם את הפטור ממיסים לשלם את המס השוטף שלכם, בעצם צריך להיות חבר של 7 בני אדם שעונה לאחד מהמטרות האלה. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. רק אחרי שבעצם ביצעתי את כל תהליך הרישום הזה של הרישום הטכני ברשם העמותות, הגדרת המלכ"ר על ידי רשויות המע"מ והגדרת 9(2) לפי מס הכנסה, בעצם יש לנו עמותה. אוקיי? למה אנחנו נבחר בכלל להקים עמותה? מה הלוגיקה שתוביל אותנו כיזמים חברתיים כאלו או אחרים בכלל לפתוח עמותה? כשבאים אליי ומתייעצים איתי האם לפתוח עמותה או עסק, אני תמיד שואל את מי שמגיע אליי 2 שאלות מרכזיות, שהם בעצם ייתנו לנו את התשובה בעצם לאיזה מסלול אנחנו הולכים. לתאגיד שהוא רווח או תאגיד שהוא לא למטרת רווח. והשאלה הזאת, 2 שאלות הן שאלות פשוטות. 1, האם המטרה שלך לייצר רווח? זו השאלה הבסיסית. כלומר, אתה יכול להתפרנס מזה כשכיר, השאלה אם אתה רוצה לייצר מזה רווח. זה הבדל מאוד משמעותי. ניתן להיות שכיר בעמותה ולהרוויח שכר הוגן, זה בסדר גמור. השאלה אם אתה רוצה ליהנות מהעודפים שיווצרו כתוצאה מהפעולות שלך. וזה משהו אחר לחלוטין. השאלה הראשונה, אז כמו שאמרנו, האם אתה רוצה לייצר רווח? והשאלה השנייה שהיא לא פחות חשובה, מהם מקורות ההכנסה שאתה צופה של התאגיד שלך? ואני רוצה להתעכב על זה כי זה נושא מאוד מאוד חשוב. אם אני נותן שירותים, אני יכול להיות עמותה ואני יכול להיות עסק. כי גם עמותה, בניגוד למה שחושבים, יכולים לתת שירותים לכלל הציבור. יכול לתת שירותים לעסקים, יכול לתת שירותים כמעט לכל דבר, שנמצא כל עוד זה בתוך מטרות העמותה. אבל אם אני רוצה לעבוד עם גופים מוסדיים נקרא להם, כמו עיריות או כמו המדינה, ולא להיות נותן שירותים של המדינה, אלא לקבל תקצוב מהמדינה, הדרך היחידה שלי היא או עמותה או חלץ. כי למעשה המדינה לא יודעת לתקצב גוף שהוא גוף עסקי. היא יודעת לתקצב גוף שהוא רק מלכ"רי, שהוא עמותה או חלץ.
רגע, עכשיו בואו נתעכב עוד פעם על המילה תקצוב. מה המילה תקצוב אומרת? חשוב להבין, המדינה רוכשת שירותים וגם העיריות רוכשות שירותים גם מגופים עסקיים וגם מגופים עסקיים. אם עמותה נותנת שירותים והעירייה צריכה לרכוש אותם, היא יכולה לרכוש אותם. אבל אם אני רוצה לקבל תקצוב, שזה על פי חוק, חלוקת כספים של המדינה, על פי קריטריונים ותבחינים שהם אחידים, אני חייב להיות או עמותה או חלץ. בואו ניתן כמה דוגמאות של תקצובים שאני חייב להיות עמותה כדי לקבל אותם. הרי למעשה מה עושה המדינה? המדינה באה ואומרת, אני צריכה לתת שירותים לציבור. אני לא בהכרח יודעת לתת אותם בצורה ישירה. ואז למעשה, עולם העמותות הוא מעין הפרטה של חלק מהשירותים הציבוריים של המדינה. זה אבסורד, אבל זה המצב. ואז באה המדינה ואומרת, אני רוצה שיהיה חינוך. חינוך טוב, אוקיי? ואז קמו עמותות שהקימו בתי ספר, והעמותה מתקצבת בתי ספר, גם בחינוך שהוא ממשלתי שהיא מקימה, אבל גם בחינוך פרטי, על פי קריטריונים. כמות ילדים, מצב סוציו-אקונומי, העיר שבה אתה נמצא וכדומה. זה נקרא תקצוב, זה אומר שכל מי שעונה להגדרה הזו יכול להגיש בקשה, הבקשה שלו נבחנת, ואז לוקחים את סל התקציב ומחלקים בין כל מי שענה להגדרה. זה נקרא תקצוב ממשלתי או תקצוב עירוני. לדוגמה, עיריית ירושלים יש לה סל ספורט של 7 מיליון שקל, היא קבעה שמי שיכול לקבל בעמותות הספורט תקציב, זה מי שהוא מתעסק בספורט תחרותי בלבד, אוקיי? כתקציב. ואז היא אומרת, תגישו לי בבקשה כמה ילדים פעילים אצלכם, כמה קבוצות פעילות, באיזה רמה הם פעילות הקבוצות, היא קבעה דרגות. מי שפועל בספורט קבוצתי יש לו 5 נקודות. מי שפועל בספורט אישי כמו טניס, 3 נקודות. מי שפועל בספורט אולימפי, 17 נקודות. ואז היא אומרת, אני רוצה לקדם את הספורט בעיר, אני אתמוך בעמותות שעוסקות בעיר בספורט תחרותי, שמייצגות אותי, שגורמות לי להפוך את העיר להיות יותר טובה, שמקדם את הילדים, ואני אתמוך בספורט תחרותי, קובעת תבחינים ומחלקת את הכסף שלה פעם בשנה. אז זה בעצם אחד מהשיקולים המרכזיים שלנו, כשאנחנו נבוא לבחור את סוג התאגיד, ובמקרה הזה עמותה, אחד, אמרנו, האם אנחנו מחכים רווחים, ושתיים, מי מקורות המימון שלנו. בואו קצת נעבור מה יש לנו בעמותה. העמותה בעצם בנויה כמו משולש, אוקיי? העמותה בנויה משולש, העמותה בנויה על ידי אספה כללית שהיא בעצם הגוף המרכזי של העמותה. העמותה בוחרת מתוך האספה הכללית, מתוך כמה חברים מינימליים צריכים להיות באספה הכללית? 7. אם אנחנו רשומים במס הכנסה כנדרש, ועברנו על המטרות הציבוריות והכל תקין, אז יש לנו אספה כללית של 7 חברים. אסור שהאספה תפחת מ7 חברים. אם חבר עוזב, צריך לצרף. איך מצרפים לעמותה? זה פשוט בדרך כלל, ברוב העמותות, פונים לכל עמותה שאתם רוצים, ב-95% מהמקרים, מבקשים בצורה אקטיבית להיות חבר בעמותה. בדרך כלל, אם היא לא עמותה מקצועית של רופאים, עורכי דין, רואי חשבון, ניתן בעצם בצורה די פשוטה לצרף לכל העמותה. בדרך כלל אסור לבצע אפליה על רקע מגזר, מין, דת וכדומה, אבל יש עמותות שהן עמותות של רופאים, רק מי שהוא רופא יכול להצטרף. אבל רוב העמותות הן עמותות פתוחות שאפשר להצטרף אליהן ולהיות חברים בהן. אז זו האספה הכללית שלי. האספה הכללית הזו בוחרת 2 מוסדות שיושבים מתחתיה, ולכן יש לנו משולש. מצד אחד את הוועד המנהל. הוועד המנהל הוא הגוף בעצם שמנהל את העמותה, והוא מונה לפחות 2 חברים. הוא מעין הדירקטוריון שלנו, אם נקביל את זה לעולם העסקים. הוא הגוף שמקבל החלטות. הוא זה שמטרתו לקחת את מטרות העמותה ולהוציא אותם לפועל. הוא הגוף שמעסיק את האנשים. והגוף השני נקרא ועדת ביקורת. גם ועדת ביקורת מונה 2 פלוס חברים, ותפקידה של ועדת הביקורת היא בעצם לוודא מספר דברים. 1 זה לאשר את הדוחות הכספיים השנתיים. 2, לבצע שהעמותה פועלת בהתאם למטרותיה.
ושלוש, לוודא שיש מנהל כספי תקין בעמותה. לחילופין, העמותה יכולה לבחור במקום ועדת ביקורת, גוף מבקר, גוף מבקר שהוא בעצם ישמש כתחליף לוועדת ביקורת, והוא יכול להיות בשכר. מה שחשוב להגיד שלא ועד המנהל ולא ועדת ביקורת יכולים לקבל שכר עבור הפעולה שלהם. מאחר שאנחנו נמצאים בעולם העמותות, בעולם ההתנדבות, האספה הכללית, הוועד המנהל, ועדת ביקורת, בייחוד הוועד המנהל וועדת ביקורת, לא רשאים לקבל שכר עבור התפקיד שלהם. זה בעצם הם יש להם את כל האחריות, אבל אסור להם לקבל כסף. למה? כי אנחנו נמצאים בעולם ציבורי, עולם של עמותות, עולם שבאות לממש מטרה ציבורית, ולכן אנחנו לא משלמים להם שכר. יש לנו אספה כללית 7 פלוס חברים. מתוך האספה הכללית, אלה נקראים חברי העמותה. בוחרים ועד מנהל, 2 פלוס חברים. מתוך חברי העמותה. עכשיו בואו נעשה הבחנה בין כל מיני שמות כדי שנבין. חבר עמותה הוא זה שביקש להצטרף לעמותה. מייסדי העמותה, אין להם מעמד חוקי מיוחד בחוק. חוץ מזה שהם רשומים כמייסדי עמותה, הם חברי עמותה רגילים. אין להם זכויות עודפות, אין להם שום דבר מיוחד בחוק. מאוד חשוב להדגיש את זה. רק הם רשמו את העמותה טכנית. הם חברי עמותה לכל דבר ועניין. אז המייסדים, פלוס מי שביקש להצטרף ומי שלא עזר. הם בוחרים בבחירות, ממש בבחירות, יכול להיות שגם אף אחד לא רוצה, אז בוחרים 2 שרוצים. בוחרים ועד מנהל. וועדת ביקורת 2 פלוס. אמרנו שאפשר להחליף ועדת ביקורת בגוף מבקר, לא ניכנס לזה כרגע כי זה קצת הרחבה. שימו לב לקו המקווקו פה ופה. מי שנמצא בתוך הקו המקווקו הזה, אסור לו בתכלית האיסור לקבל שכר. תכלית האיסור. לקבל שכר אנחנו לא בעמותות. זה חלוקת רווחים, אנחנו בעולם עסקי. העמותה רשאית לקחת עובדים. רשאית, ללא קשר לוועדה. זה מוסדות שחייבים בחוק להיות לעמותה. העמותה רשאית להעסיק עובדים בשכר, אין בעיה. שאלת מי קובע את שכרם? את צודקת, הוועד המנהל קובע את שכרם. אם יש לי חבר עמותה שהוא לא חבר ועד ולא ועדת ביקורת, הוא יכול להיות עובד בעמותה. אוקיי? ומייסד עמותה, כמו שאמרנו, אין לו מעמד מיוחד בחוק, הוא חבר עמותה, אז גם בהכרח בהגדרה הוא יכול להיות גם עובד בעמותה. חשוב להגיד, עמותה יכולה לפעול בלי בעלי תפקידים. בלי בעלי תפקידים. כל עוד אין בעלי תפקידים בעמותה, הוועד המנהל משמש כמו מנכ"ל העמותה. אבל הוועד המנהל יכול להחליט שהוא סוחר בעלי תפקידים, ואז יכול להיות מנכ"ל, סמנכ"לים, מנהל פרויקטים, מזכירה או כל דבר אחר. אבל אין חובה חוקית שיהיה בעמותה בעלי תפקידים. אני מכיר הרבה עמותות שיש להם פעילות כספית, שהוועד המנהל הוא זה שמנהל אותם, יש בהם גם מתנדבים, הם גם רוכשים שירותים מגורמים חיצוניים, אבל אין בהם בעלי תפקידים. כי החליטו לצמצם את המנגנון. לעומת זה, אנחנו מכירים עמותות שיש בהם אלפי בעלי תפקידים. ניקח את ויצו, נעמת, עמותות גדולות אחרות שאתם מכירים, יש בהם עשרות, אם לא אלפי, בעלי תפקידים, ויש כיום גם כאלה וגם כאלה. אז ככה שזהו בעצם המבנה הבסיסי של העמותה, משולש, אספה כללית, ועד מנהל, ועדת ביקורת. אז בואו נדבר קצת על יתרונות להתאגד כעמותה. למה אנחנו נבחר להתאגד כעמותה? אנחנו נבחר להתאגד כעמותה יש לנו מסגרת כספית שמוקדשת למטרה ציבורית, אוקיי? אנחנו יכולים קיום מנגנון פיקוח בחוק, שהתרומות לא ינוצלו לרעה, אנחנו נוכל לגייס כספים. אני רוצה שנייה להתעכב על סעיף 46א, לא בהרחבה, כי הוא נושא מאוד מאוד גדול. החוק בא וקבע בסעיף 46, לכן נקרא גם בסעיף 46, מה שנקרא תרומות לפי 46א, החוק קבע בעצם ניסה לעודד תרומות לעמותות שעושות מטרות ציבוריות. ובו הוא אמר שאם אדם פרטי יתרום לעמותה כסף, שיש לה את האישור לפי 46א, הוא יוכל לקבל זיכוי ממס.
ומתוך בעצם מה הוא רוצה? הוא רוצה לעודד את התרומות לגופים כמו עמותות או כמו חל"צים. זה גם נכון לגבי יחיד שזה 35%, ונכון גם לחברה, גם חברה יכולה לתרום ולקבל את שיעור הזיכוי ממס לפי שיעור מס החברות. כדי לקבל סעיף 46א צריך לעבור תהליך מול רשויות מס הכנסה. חסרונות להתאגד בעמותה, וזה החסרון הבולט, יש פה מנגנון ואדמיניסטרציה די רחבה שאנחנו צריכים לנהל. אני לא נכנסתי לזה מה העמותה חייבת לנהל, אני חייבת לנהל ספר חברים, אני חייבת לנהל ספר חברי ועד, אני חייבת לנהל ספר חברי ועדת ביקורת, והיא צריכה להגיש דוחות כספיים, והיא צריכה להגיש ניהול תקין, ובקיצור, יש פה אדמיניסטרציה מאוד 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 רחבה שלא קיימת בגופים עסקיים. גוף עסקי אני מגיש דוח שנתי, גמרנו, נגמר. אני מגיש את הדיווח שלי. בעמותה אני חשוף לביקורת עומק של רשם העמותות, לביקורת של החשב הכללי באוצר. כלומר, האדמיניסטרציה, הבירוקרטיה של עמותה היא מאוד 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 רחבה. גם בעמותה של 100,000 ש"ח וגם בעמותה של 100 מיליון, זו אותה בירוקרטיה. זה האבסורד שלנו. זה בדיוק אותה בירוקרטיה, אנחנו חייבים לעלות לאותם כללים, בשינויים קלים. חסרונות של עמותה היא חלוקת רווחים כמובן, אני לא יכול לחלק רווחים בעמותה, ויצירת האנרגיה הנדרשת מיזמים כדי להקים מעמותה היא מאוד רבה. העולם של העמותות, בטח רשם העמותות, הוא לא קואופרטיבי. אם תלכו לרשם העמותות שלו, אני רוצה להקים עמותה, איך עושים את זה, או לכו תשברו את הראש. ולכן חייבים להיעזר באנשי מקצוע, בדרך כלל או רואי חשבון או עורכי דין. מאוד קשה למצוא חומר כתוב על זה, וגם כשתמצאו חומר הוא לפעמים מתנגש אחד עם השני, אנשים כותבים דברים שהם לא נכונים. בעיניי להקים עמותה זה מאוד טכני, מאוד פשוט ומאוד קל. אנחנו עוסקים בזה ביום יום, כמו שדורון אמר, אנחנו מייצגים כ 150 עמותות, בין היתר אנחנו עושים את ההקמה שלהם, אבל זה תהליך שמאוד קשה למי שרוצה להקים עמותה, להתחיל להתאגד ולעשות את זה, כי התהליך, כמו שאמרנו, ארוך, הוא רישום ברשם העמותות, התקשורת עם רשם העמותות היא לא פרונטלית, אין תקשורת, הם הכל עושים בתכתובות. עכשיו, כל תכתובת, נגיד אם היה טעות ברישום העמותה, אז הם שולחים לך מכתב, לוקח 3 שבועות שהגיע המכתב. ואז אומרים לך, תגיב תוך 21 יום, הגעת, אז הם לוקחים עוד 3 שבועות כדי להגיב, ויכול תהליך כזה להימרח ולהיות מאוד קשה, אבל אפשר לצלוח אותו בצורות יותר קלות. שלעמותות יש כל מיני שלבים בחיים שלהם שצריך לעבור כדי שהן יהפכו להיות מתוקצבות על ידי המדינה או על ידי רשות מקומית. אחד מהם נקרא ניהול תקין. ניהול תקין הוא אישור של רשם העמותות שהעמותה פועלת בצורה תקינה, והוא ניתן לעמותה אחר 24 חודש מיום תחילת הפעילות הכספית. ממש 24 חודשים, לא שנתיים, לא אם פתחתי בנובמבר הרווחתי שנה, אלא ממש 24 חודש מיום עד יום, וקבלה של אישור ניהול תקין, מותנה בהגשת מסמכי ניהול תקין, שנקראים בלשון העם הדוח המילולי. אני חייב להגיד איזה משהו קטן לגבי זה, הקשר בין ניהול תקין לאישור ניהול תקין הוא לא בהכרח קיים. אוקיי? מה הכוונה? הוא שזה שנותנים לכם אישור ניהול תקין, זה לא אומר שבאמת הם מתנהלים באופן תקינה. לצערי, מסמכי ניהול תקין הם מסמכים מאוד טכניים, הם לא מסמכים איכותיים, הם לא עושים איזושהי בחינה אמיתית על מצב העמותה. מה שהם עושים הם בודקים שהעמותה יש לה את כל המוסדות, אספה, ועד מנהל, ועדת ביקורת, ושיש לה דוח כספי. בגדול, זה מה שעושה הדוח המילולי, לכן הקשר שלו באמת למנהל תקין, האם הכסף עובד בצורה נכונה בתוך העמותה, הוא לא בהכרח קיים, למרות השם הזה. אבל בלי האישור ניהול תקין, לא ניתן לקבל הקצבות ממשלתיות. לכן יש לנו מעין פרדוקס, כי אנחנו מקימים עמותה כדי לקבל תקצוב ממשלתי. אנחנו יכולים לקבל תקצוב ממשלתי אם אין לנו 2 של פעילות כספית. אז מאיפה נביא את הכסף כדי לעשות פעילות כספית? אנחנו יכולים לקבל גם 46א. אז אנחנו נמצאים בעצם במעין מסע של גיוס כספים פרטיים, פעולות אישיות, מתן שירותים על ידי העמותה כדי לייצר פעילות כספית, כדי לעבור את השנתיים האלה ולהגיע לניהול תקין. זה המדינה, ככה היא עובדת. המטרה של זה היא בעצם למנוע שכל אחד יקים עמותה ויתחיל לקבל תקצוב. יש לזה גם לוגיקה מבחינת החוק.
מצד שני, לפעמים הלוגיקה הזו פוגעת בנו ויוצרת לנו בעיות לא פשוטות. זה גם תשלום אגרה, לא? יש שם תשלום אגרה. תשלום אגרה הוא חלק ממסמכי ניהול תקין, את צודקת. אבל תשלום אגרה הוא חובה חוקית לכל מקרה, וזה גם לא מדויק, כי העמותה שהיא מתחת 300,000 ש"ח ולא מעסיקה עובדים, גם לא חייבת בתשלום אגרה. אז לכן זה יותר רחב. חל"צ, חברה לתועלת הציבור. אני רוצה שנייה, לפני שאני נכנס להסביר מה זה חל"צ, חשוב לי להבהיר. חל"צ זהה לחלוטין בעמותה בפתיחה של המע"מ ובפתיחה של מס הכנסה. אוקיי? כלומר, התהליך הוא רישום ברשם החברות כחברה לתועלת הציבור, רישום במע"מ כמלכ"ר, לפחות 2 חברים, בחל"צ זה לא חברים, זה בעלי מניות, ורישום במס הכנסה, לפחות 7 בעלי מניות, במקום חברי עמותה, אבל התהליך הוא תהליך זהה. ההבדל המשמעותי והגדול בין חל"צ לעמותה הוא בעצם השם, חברה. עמותה כפופה לרשם העמותות, לחוק העמותות. חברה לתועלת הציבור כפופה לחוק החברות. בשנת 2000 יותקן חוק החברות, הוא הפך להיות הרבה יותר מקיף, הרבה יותר מתקדם, הרבה יותר פרקטי, ולמעשה חברה לתועלת הציבור כפופה בכלל לחוק החברות ולא לחוק העמותות. וזה הבדל משמעותי. ולכן לחברה לתועלת הציבור יש בעלי מניות, אוקיי? ויש לה דירקטוריון, והיא פועלת קצת שונה מעמותה במבנים שלה, עדיין יש לה מעין משולש. יש לה את בעלי המניות כאספה כללית, יש לה את הדירקטוריון שבעלי המניות ממנים כוועד מנהל, הם הדירקטוריון שלנו, ויש לנו ועדת ביקורת שממנים מתוך בעלי המניות את 2 חברי ועדת הביקורת, או שבוחרים גוף מבקר חיצוני. ההבדל העיקרי, כמו שאמרנו, שבגלל שהיא כפופה לחוק החברות ולא חוק העמותות, היא כפופה בעצם לכל מטרה חוקית. חברה יכולה להיות לכל מטרה חוקית. בחל"צ בעצם קצת הגבילו את זה, אמרו, נכון שאתה כפוף לחוק החברות, אבל אתה צריך להתאגד למטרה חוקית שהיא ציבורית. ואז פה עושה חוק החברות משהו שהוא הרבה יותר משמעותי מחוק העמותות. חוק העמותות הוא חוק מנדטורי, אפילו עוד לפני המנדטורי. הוא חוק שהתגלגל, רוב החוקים שלנו במדינה הם כאלה. והחוק הזה שחוקק ב-2000 הגדיר מהם המטרות הציבוריות, ועשה את זה בצורה מאוד מאוד יפה ומאוד מאוד רחבה. ובה הוא אומר דבר כזה, מטרה שעניינה אחד מאלה, זה המטרה הציבורית, זה מה שוועדת פריש באה למס הכנסה ואמרה. נכון שעמותה מוגדרת לפי 7 הגדרות שהן ככה כתובות, ספורט, חינוך, רווחה. אמר לה, עזבו את זה, בואו נלך לחוק החברות, שם עשו הגדרות הרבה יותר רחבות, ובואו נשתמש בהגדרות האלה לצורך 46א, ונגדיר מהי מטרה ציבורית. אז כמובן שאתם תמצאו את אותן מטרות שקיים ב-9.2 קיימים גם פה, אבל הרחיבו אותם ועשו אותם קצת יותר רחבה. איכות סביבה, שלא היה קיים, בריאות או הצלת חיים, דת, מורשת או הנצחה. שימו לב, במקום דת יש פה גם מורשת והנצחה. כלומר, הרחיבו את היריעה מהי מטרה ציבורית, יצרו משהו קצת יותר רחב. הגנה על בעלי חיים ודאגה לרווחתם, בכלל לא קיים במס הכנסה. זכויות אדם, שבכלל לא חשבו על זה אז, והיום זה משהו שקיים. חינוך כמובן היה קיים, אבל הוסיפו עליו. הכשרה מקצועית נחשבת כמטרה ציבורית. מכינה של לאקדמיה, או מכינה אפילו לצבא וכדומה. היום הם יכולים להיות גופים של גופים ציבוריים. בעבר חינוך היה מאוד מצומצם, היינו יודעים מוסדות חינוך כמו בית ספר או אוניברסיטה, היום זה הרבה יותר רחב. מדע, מחקר או השכלה גבוהה, הרחיבו את המדע. ספורט, עלייה, קליטה או התיישבות, בעבר היה רק התיישבות, גם חיזוק העלייה וגם חיזוק הקליטה נכנסו פה פנימה. צדקה או סעד, רווחת הקהילה, שזה משהו שלא היה קיים, ושוב פה, רווחת הקהילה,
כמה דברים אפשר, כמה זה רחב אפשר להכניס בתוך רווחת הקהילה, שלטון החוק, משטר ומינהל ציבורי. בעבר, אם הייתי רוצה להקים עמותה שדואגת, שנגיד, שאנחנו נרצה שחברי כנסת יתנהגו בהתאם לאתיקה וכדומה, זה לא יכולנו לעשות את זה. היום אפשר להתעסק בשלטון החוק, במשטר, במשטרה, בצבא וכדומה, כעמותה שמטפלת בנושאים האלה. והקרנות או ארגונים שעושים את הדברים האלה, שתומכים בגופים שעושים את זה, וזה בעצם ההבדל המשמעותי בין חל"צ לעמותה, שיש לנו פה מטרות יותר רחבות, ויש לנו מבנה תאגידי שהוא טיפונת שונה, יש לנו בעלי מניות. עוד הבדל מאוד משמעותי בין חל"צ לעמותה, בעמותה, חברי העמותה, כל מי שרוצה בצורה אקטיבית, יכול לבקש להיות חבר בעמותה. בחל"צ זה לא ככה. בעלי המניות אוחזים בחל"צ, אוחזים בהם. הם הבעלים של הגוף הציבורי הזה. אי אפשר להזיז אותם מתפקידם, אלא הם בוחרים להזיז את עצמם. כלומר, הם מחזיקים בנכס הזה, בחברה לתועלת הציבור, והיא שלהם. נכון, יש להם מגבלות, אסור לחלק רווחים, ואסור לקבל שכר וכדומה, עדיין זה שלהם. אני אתן לכם דוגמה בולטת, מתי אנשים יבחרו בחל"צ לעומת עמותה. בואו נניח שיש לנו תורם מאוד גדול, שרוצה להקים מרכז חינוכי. והוא רוצה שיקראו למרכז החינוכי הזה על שמו, והוא רוצה שיתנהל ברוח זרם יהדות כזו או אחרת במדינה. זה אפשרי. עכשיו, אם הוא יקים עמותה, כולנו יכולים לבוא, לבקש להצטרף לעמותה, להגיד לו, תודה על הכסף שלך, עכשיו תלך, נעשה מה שאנחנו רוצים. כי זה גוף ציבורי, אנחנו יכולים לקבל החלטות, להחליף את הוועד המנהל, להחליף את הוועדת ביקורת, בעצם לפעול איך שאנחנו רוצים. לעומת זאת, ואם נגיד הוא תרם 50 מיליון שקל, בואו, זה ההגדרה. לעומת זאת, אם הוא בחל"צ, והוא בעל מניות בחל"צ, עם עוד 6 בעלי מניות, אי אפשר להזיז אותו, הוא נמצא שם. אז יש 50 מיליון שקל בחל"צ, ויתעשה את המטרות כפי שנקבעו, והוא יוכל להיות ממקבלי ההחלטות, ואי אפשר אף פעם יהיה להזיז אותו מלהיות מקבל החלטות בעמותה הזו, בחל"צ הזה. וזה הבדל מאוד משמעותי. אני חייב להגיד שלפתוח חל"צ, אם עמותה זה קשה, חל"צ זה סופר קשה. כי ההתנהלות מרשות התאגידים היא הרבה יותר קשה. אם עמותה לוקח לפתוח כחודש בממוצע, אם אין הרבה בעיות, חל"צ בין 3 ל6 חודשים. הבדל תאומי. לפעמים אנשים אומרים, אני רוצה מהר להקים, יש לי תורם, רוצה לתת כסף וכדומה. חל"צ זה לא אפשרי. בעמותות יש מה שנקרא תקנון מצוי. בחל"צים אין דבר כזה, אתה צריך לכתוב תקנון. מההתחלה, אתה צריך לדאוג שהוא יהיה תקין. אני לא ראיתי תקנון אחד שהגשתי לרשם החברות, גם אם הקמתי כבר חל"צ עם אותו תקנון, שלא קיבלתי עליו עוד פעם הערות. לא ראיתי דבר כזה. דרך אגב, גם ברשם עמותות, תקנונים שכבר אושרו לי, והגשתי עוד פעם עמותות עם אותו תקנון, שהוא לא תקנון מצוי, גם שם הם פתאום, כי כל פעם פקיד אחר בודק את התקנון, ומחליט, לא מוצא חן בעיניי איזה מילה שכתבת. אז תמיד ההמלצה שלנו לפתוח עמותה עם תקנון מצוי, ואם רוצים לעשות שינויים, עושים את השינויים אחר כך. אז כמו שאמרנו, חל"צ, יש לנו אחיזה בו, לא ניתן להזיז אותנו, מצד שני הרבה יותר קשה לרשום אותו, אבל מצד שני היתרון המשמעותי שלו שהוא הרבה יותר רחב מבחינת המטרות הציבוריות שבו אנחנו מממשים. אוקיי. אז למה נתאגד כחל"צ? אמרנו שאנחנו, בעלי מניות יש להם נכס ביד ואי אפשר להזיז את זה. חוק החברות הוא מעמיק וממצה, פחות פיקוח. שימו לב, החל"צים הם לא כפופים לרשם העמותות, ולכן הפיקוח שאין להם ביקורת של רשם העמותות. אבל אם החל"צ הוא נתמך על ידי המדינה, אז יש ביקורת של המדינה. אוקיי? חל"צ, אם הוא הגיש ניהול תקין, אז הוא כן כפוף. חל"צ יכול להיות לו ניהול תקין. חל"צ יכול להיות לו 46א. כמו עמותה לכל דבר ועניין. זה בדיוק אותו דבר. הוא יכול לקבל תקציב מהמדינה. יכול לגשת בקשה להקצבות ותמיכות. אבל עוד פעם הוא תאגיד שהוא שונה. קואופרטיב, קואופרציה, שיתוף. זה התאגיד השלישי שנדבר עליו והאחרון, לפני שנעבור
שאלות והתשובות. קואופרטיב זה מבנה משפטי שהיה מאוד מאוד נהוג בתקופת הקמת המדינה. אתם יודעים מה הקואופרטיבים הכי ידועים שקיימים? אגד. אגד הוא קואופרטיב, אבל בואו נלך עוד יותר רחב. אגד הוא אחד. מה יש? באלפים. קיבוצים למושבים הם אגודות שיתופיות חקלאיות. המילה קואופרטיב היא לא מילה טובה. קואופרטיב הוא שיתוף. המילה הנכונה היא אגודה שיתופית. החוק מגדיר מהי אגודה שיתופית, תכף נרחיב עליה קצת, כשקואופרטיב הוא סוג בתוך האגודה השיתופית, כשעוד פעם, האגודה השיתופית הכי ידועה היא אגודה שיתופית חקלאית. יש אלפי אגודות שיתופיות חקלאיות, כל הקיבוצים, מושבים וכדומה, חיים תחת האגודות השיתופיות, אבל אני יותר מעניין אותי דווקא לקואופרטיב, כי מה שקרה, קרה דבר מאוד מוזר. המחאה החברתית התנהלה ב-2011. אחד הטענות הכי מרכזיות בטענה החברתית שהיא טענה כלכלית, שבעצם אף אחד לא דואג לאלה שאין להם כסף ואלה שאין להם יכולת וכדומה. אלה שארגנו את המחאה החברתית, וביניהם עורך דין יפעת סולל, בעצם אמרו, רגע, יש פה איזושהי בעיה, בואו ננסה לפתור אותה. כי אם המדינה לא עוזרת לנו, בואו ננסה אנחנו לפתור אותה. ואז מה שהיא עשתה, בעצם לקחו את המבנה המשפטי הישן הזה של קואופרטיב, והחיו אותו. והתחילו להקים קואופרטיבים, אנחנו תכף נמנה אותם, ובעצם יצאו קואופרטיבים חברתיים וכלכליים, לא אגודות שיתופיות, שמטרתם היא, יש להם כמה מטרות. האיגוד הקואופרטיב העולמי הגדיר את הקואופרטיב בצורה הזאת. קואופרטיב הוא התאגדות עצמאית של בני אדם, המתאחדים מרצונם החופשי, על מנת לספק את צרכיהם הכלכליים, החברתיים והתרבותיים, באמצעות מיזם עסקי. שימו לב לשילוב פה, והשילוב פה הוא קריטי, כי אנחנו מדברים על עסקים חברתיים, זה דרך אגב המבנה הכי קרוב למה שנקרא עסק חברתי. מיזם עסקי שהוא בבעלותם המשותפת ובשליטתם הדמוקרטית. יש פה משהו מאוד מאוד חזק. אם מישהו לא מבין, אז אני אגיד דבר כזה. בעיניי קואופרטיבים זה הכוח הכלכלי הכי חזק שקיים היום בעולם. אתם תשימו לב, ותכף אני אתחיל לעבור איתכם קואופרטיבים, תגלו שיש בסביבכם המון קואופרטיבים, הם הולכים ומתרבים, ולהערכתי, ככל שיחלפו השנים, כולנו נהיה חברים באיזשהו קואופרטיב כזה או אחר, כי בסופו של דבר הקואופרטיבים ייתנו לנו את הפתרון שהמדינה לא מסוגלת לתת לנו. כי יש בהם משהו מאוד חזק. יש פה כמה אלמנטים מאוד חזקים, אני רוצה עכשיו לזכור את האלמנטים החזקים. עוד מילה אחת לפני שנזכור את האלמנטים. בגלל שזה תאגיד, הוא יכול להיות מלכ"ר לצורכי מע"מ, הוא יכול להיות 9.2 לפקודת מס הכנסה, התשובה היא לא. למה? כי מס הכנסה בא והגדיר במקום 9.2 סעיף שנקרא 9.3, יד הסעיף שבא אחריו, והגדיר שבקואופרטיב שהוא אגודה שיתופית, יהיה פטור ממס עם כל הרווח שנוצר וכל ההכנסות של הקואופרטיב הוא בין החברים לבין עצמם. כלומר, אם הם קונים ומוכרים בינם לבין עצמם, אז הם לא חייבים במס. אם הקואופרטיב נותן שירותים החוצה, אז הוא כן יהיה חייב במס. וזה משהו מאוד מאוד חזק. שוב. אם הקואופרטיב, עמותה, אם היא נותנת שירותים, היא פטורה לפי 9.2 אם היא גוף ציבורי. קואופרטיב לא. קואופרטיב יהיה פטור ממס, רק אם הוא ימכור לחבריו. אם את חברה בקואופרטיב, יש לו מיזם עסקי לקואופרטיב. אני אתן לך דוגמה שקצת חדש. שמעתם על בשותף? אני חברה בו. בבקשה. אני רואה חשבון של בשותף במקרה. בשותף הוא קואופרטיב צרכני. מאוד פשוט. זו מכולת שהיא קואופרטיב. מכולת, סופר, אפשר לקרוא לזה בכל מיני שמות. הפכו כבר להיות סופר אוטוטו. מה הם עשו? חבר'ה צעירים, עוד פעם, בעקבות המחאה החברתית, אמרו, המחירים שאני קונה היום במכולות, בסופרים גבוהים, אני לא יכול לעמוד בזה. הקימו לעצמם עסק שנקרא בשותף, מכולת. כל החברים במכולת הזאת הם חברים בבשותף, הם משלמים מניה כדי להיות חברים במחיר מצחיק, 300 שקל.
מה מעניקה להם המניה הזאת? הם נמצאים בתוך תאגיד שקונה ומוכר בתוך התאגיד. הם קונים מוצרים בסיסיים ומוכרים לחברי התאגיד. רק מי שחבר ובשותף יכול להיכנס לחנות ולקנות. אלא אם זה פעם אחת ראשונה כדוגמה. ועל זה הם לא משלמים מס. נכון. אבל אם מישהו מבחוץ רוצה לקנות, הם משלמים לא יכולים למכור לו. כי אם ימכרו לו, הם יאבדו את הפטור ממס שלהם. אבל נגיד איך בקואופרטיב שלנו, שזה חנות שהיא פתוחה גם אז אני אתייחס לזה. מיד אני אתייחס לזה. אז אם הקואופרטיב מוכר פנימה, רק לחבריו פטור ממס. אם הוא פותר החוצה כמו שלנו, אין בעיה. הוא פשוט חייב במס. זה הכל. מאוד פשוט. אז הוא כן יכול למכור בחוץ, אבל הוא חייב במס. נכון. עוד פעם. עכשיו, אף אחד לא שאל את שאלת $1,000,000, כי אף אחד לא יודע לתת את התשובה. אז אמרנו שיכול להיות מלכ"ר, אמרנו שיכול להיות פטור ממס, אבל אף אחד לא שאל האם הוא יכול לקבל תרומות לפי סעיף 46א. ולזה אין תשובה מוחלטת. אני אגיד לכם את התשובה שלי. לטעמי, קואופרטיב שהוא מלכ"ר, שהוא מוכר רק לחבריו, לא צריכה להיות סיבה חוקית שלא יקבל 46א אם יש לו מטרה ציבורית. אוקיי? ובהגדרה, קואופרטיב, לטעמי הוא מטרה ציבורית חברתית, ולכן אני לא רואה בעיה. אני מוכן לתקוף את זה מול כל רשות מס ולהילחם על זה. גם עורך דין יפעת סולל שאיתי, אני חושב שאנחנו עכשיו מתחילים תהליך עם אחד מהם, אבל זה יכול להיות, וזה חשוב לדעת גם את זה. הקואופרטיב הוא עסק בבעלות מקומית, הוא עסק. עוד פעם, הוא לא סותר, זה שהוא מלכ"רי, זה שהוא פטור מס, הוא יכול להיות עסק שנועד לשרת את צרכי הקהילה ולהגדיל את סך נכסיה האישיים. מכולת, הוא משרת את זה, עסק שמשרת את הקהילה עצמה, אוקיי? פיננסי, ארגוני ותרבותי, כלומר, הקואופרטיב לא חייב להיות מכולת, הוא יכול להיות תיאטרון, הוא יכול להיות כל פעילות שהיא פעילות קהילתית פנימית, של אותה קהילה שבחרה לעשות את זה, אוקיי? הקואופרטיב מגביר ומכיל את התרבות הדמוקרטית, תרבות דמוקרטית. קואופרציה היא גוף הכי דמוקרטי שקיים. זה גוף שמקבל את החלטותיו עבור עצמו על ידי החברים שלו. שימו לב, הוא מרחיב את התרבות הדמוקרטית. כל הגישה שלו היא דמוקרטית בקהילה, לתחומי חיים נוספים מעבר להצבעה בבחירות. הוא לא אומר, אתה רק תבוא ותצביע. הוא אומר לך, יש דמוקרטיה, תעלה רעיונות, תבוא תגיד מה אתה רוצה, בוא נדבר על זה, בוא תשתף אותנו. קואופרציה, שיתוף. אוקיי? העיקרון השלישי, קואופרטיב מאפשר אנשים רבים גישה לשווקים שלא יכולים לעשות את זה לבד. כלומר, אני לא אהיה בעל מכולת בחיים לבד, אבל כשאני נכנס להיות בשותף, אני הפכתי להיות בעל מכולת, אני הבעלים של המכולת. כלומר, אם הייתי רוצה, יש עוד דברים נוספים שהייתי רוצה להיות חבר בהם, ואני לא יכול להיות, אלא אם כן אני אעשה את זה כיחיד, אני לא יוכל לעשות, לא יכול להתחרות בהם כיחיד, אבל כקואופרציה אני אוכל לעשות את זה. והאחרון זה תהליך שבו בני אדם מרצונם משיגים לעצמם יתרונות. מה היתרון של בשותף? מחיר יותר זול, אוקיי? כלומר, אנשים החליטו לקחת לעצמם את האחריות על עצמם ופועלים למען עצמם, וזה הכוח העצום בקואופרציה. אני אתן לכם עוד כמה דוגמאות שנצא מתוך הבשותף שהוא מצומצם. כולם שמעו שמעתם על הבר קיימא בתל אביב? בר קיימא הוא מסעדה טבעונית לדוגמה, שהוא כן מוכר החוצה. יש לנו את הבנק התאגידי הראשון שהוא קואופרציה, אופק, שגייס הון מהציבור, לא ענה לרגולציה של להיות בנק, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הוא עכשיו הופך להיות בעצם מעין מרכז הלוואות, ובעצם הוא כן ייתן הלוואות לחברים שבו. בריבית נמוכה, מתוך עוד פעם, הקואופרציה, השיתוף. יש לי קואופרטיב מקומי, קואופרטיב של פסיכולוגים ועובדים סוציאליים ששכרו חדר בניין משותף. עכשיו, השיתוף שלהם הוא לא בהכנסות שלהם, השיתוף שלהם הוא במקום, בשירותים שהם נותנים. זה קואופרציה, זה שיתוף, יש לי עוד הרבה דוגמאות לקואופרציה. מהו עסק חברתי? זו שאלת $1,000,000 ואין עליה תשובה כל כך, כי בעצם בחוק אין הגדרה של עסק חברתי. כשאני מסתכל על כל הסקירה הזאת, העסק הכי חברתי שאני רואה אותו הוא דווקא הקואופרציה, הקואופרטיב,
הוא מגלם בתוכו גם את העקרונות העסקיים, גם את העקרונות הדמוקרטיים וגם את העקרונות הציבוריים במטרה להטיב עם ציבור, יכול להיות ציבור קצת יותר מצומצם. השאלה אם העסק חברתי היא שאלה הרבה יותר עמוקה. אם אני כרואה חשבון לוקח עם אנשים עם מוגבלויות לעבוד אצלי, האם אני הפכתי להיות עסק חברתי באותו רגע? האם העסקתי אנשים עם מוגבלויות? האם זה שאני לוקח את הרווחים שלי ותורם למטרות ציבוריות, זה הופך אותי להיות חברתי? זה שאלות שאין עליהן תשובות היום עדיין. ולכן קשה להגדיר מהו חברתי. כשבאים לבחון איזה אישות משפטית אנחנו צריכים לבחור, אמרתי, לבחון את שני המסלולים העיקריים. אחד, האם אני רוצה לייצר רווח לעצמי? ושתיים, מהם מקורות המימון שלי? ומשם נתחיל לעבור על כל התסריטים ולראות מה חשוב לי יותר, האם הבעלות על הנכס בחברה, האם הציבוריות של העמותה, ועם השיתופיות של הקואופרטיב, ומשם בעצם לבחור את האישות המשפטית שבה אני אבחר. תודה רבה. תודה לך. יזמים בתחילת דרכם תמיד יש את החשש בעצם מה לבחור, כמו ששאלה, האם להקים עמותה או לא להקים עמותה, בירוקרטיה קשה, לא קשה, עלויות כבדות של רואי חשבון, עורכי דין וכדומה. הטעויות הנפוצות זה רוב היזמים בעצם יש להם רעיונות טובים ואין להם בדרך כלל שותפים לדרך, שזה אחד הבעיה הכי קשה. ושתיים, יש פה איזה ביצה ותרנגולת וקשה לי להגדיר אם זה טעות או לא טעות, אבל הם מתחילים לפעול כלכלית ואז הם יכול להיות פרטית, פותחים איזה חשבון, מתחילים לגלגל. עכשיו, רוב היזמים שאני מכיר רוצים לייצר רווח לעצמם, אבל הם מנסים להשתמש בעמותה כפלטפורמה. וזו טעות שאני לא מאפשר אותה, כי קשה לי לראות את זה. עכשיו, אני מאוד ממליץ, יש גופים שיכולים לתת לכם פלטפורמות, גם עמותות וגם גופים שיכולים לתת לכם פלטפורמות, לנסות לראות האם המיזמים שלכם הם מיזמים שהם מצליחים בראשית דרכם. אבל הייתי מאוד ממליץ לעשות שימושים בהם, כי הם נותנים לכם איזושהי תחושה באיזה עולם אתם חיים, מה זה לעבוד עם העמותה, איך זה מתנהל כספית, נושא של חתימות בעמותה הוא יותר מורכב, זה תמיד 2 חתימות וכדומה. ולכן הייתי, לפני שהייתי רץ ופותח מהר עמותה, מהר פותח עסק וכדומה, הייתי מנסה לראות האם אני יכול להשתמש. תראי, הרבה מתנסים נותנים מקומות לפרויקטים מקומיים. אם מישהו רוצה לעשות פרויקט מקומי חברתי, המתנסים נותנים מקום לפתוח אצלם ולעבוד דרכם. יש את עמותות כמו מלי ועמותות נוספות שנותנות בית ליזמים חברתיים, אם זה עונה בקנה אחד עם המטרות הציבוריות שלהם ובהתאם לחוק. אם יש לכם רעיון ואתם לא בטוחים פה וזה תחילת הדרך, הייתי משתמש בפלטפורמות האלה. תמיד אומרים לי, לוקחים לך 5%, 7%, כן לוקחים ממני, לא ניהול. זה שכר לכל החיים והוא שווה כל שקל, והייתי כן ממליץ, אם הפרויקט הוא לא מגובש ואין לו כבר מבנה מוסדר, כן לעבוד בפלטפורמות קיימות. אבל תמיד משם צריך להתגבש להיות עצמאי בסופו של הדרך, כי להיות תחת מישהו לאורך כל החיים, אם הפרויקט מצליח, זה לא משהו שהייתי ממליץ. כל אחד זה להשתמש באנשי מקצוע. לא לפחד להשתמש באנשי מקצוע. עוד פעם, התחושה היא שזה מאוד יקר ולא נגיש וכדומה. אני חושב שאחד, יש גם חומרים באינטרנט שאפשר להיזהר בהם, אבל צריך להיזהר מזה. וגם היום אני חושב שיחסית אנשי מקצוע יותר נגישים ויותר קואופרטיביים מבחינת לעזור ליזמים. הייתי, אחד הדברים הכי חשובים זה נושא של בניית תקציב, ולא רק בניית תקציב, אלא המעקב אחר הביצוע שלו. כי תמיד מה שאני רואה בתקציבים זה דבר די קורה בכולם. כשבונים תקציב, כל ההוצאות מתממשות. אבל אף פעם בהכנסות זה לא מתממש כמו שחשבת. והייתי מאוד נזהר לממש הוצאות בלי שאני יודע שיש לי מקורות מובטחים, בטוחים אצלי מבחינת הכנסות.
אז אלה הדברים העיקריים שהייתי נזהר בהם, כי הרבה אני שומע יזמים באים אליי, הבטיחו לי $100,000, נפתח את העמותה, מחר יהיה לי את הכסף, ואז רצים, פותחים עמותה, ואז פתאום לא התכוונתי, רגע, אינך 46, מה אתה עמותה, אינך 46, מה אינך ניהול תקין, פתאום מתגלים ליזם שהיה נלהב ונמרץ וזה, שיש לו הרבה קשיים בדרך, ומאוד קשה להשיג את הכסף הזה. והייתי מאוד נזהר מהבטחות וציפיות לכסף מהמדינה. כי לקבל כסף מהמדינה זה תהליך מאוד קשה. אבל אפשר לקבל גם כספים מהקרנות. גם קרנות בחרו היום לעשות שימוש במושג הזה של ניהול תקין ובמונח הזה של 46א כחסם. בגלל שיש כל כך הרבה עמותות, שכל כך הרבה פונות לכל כך הרבה גורמים, אז כדי לנפות את אלה שפונים אליהם, פשוט אומרים, לא, אין לכם 46, אין לכם ניהול תקין, בעצם זורקים אותך מכל המדרגות. זה לא שעכשיו את שולחת, כולם אומרים לי, טוב, אני עכשיו אקח 100 קרנות, אני אוציא לכולם מכתבים, בטוח מישהו יתרום לי. התשובה היא, לא. זה לא יקרה. עוד טעות נפוצה שכולם אומרים לי, טוב, אני אעשה הדסטארט, אני אגייס כסף. זה מאוד קל, כולם מגייסים כסף בהדסטארט. בואו, אתם צריכים להבין, הדסטארט זה עבודה מאוד קשה. לא מגייסים כסף בהדסטארט כי שמתי איזה משהו שהוא נחמד. מי מגייס כסף בהדסטארט? זה שמפעיל את כל החברים שלו ומכריח אותם להיכנס, וכל שבוע, כל יומיים שולח להם תזכורות. כסף לא גדל על העצים, אף אחד לא ייתן לכם אותו, גם אם המטרה שלכם הכי נעלה, הכי חשובה, הכי ציבורית. הכסף לא יזרום אליכם, זה לא יגיע, הכסף לא יגיע. אתם תצטרכו לעבוד מאוד קשה כדי שהכסף יגיע אליכם.